אז ישבתי עם אחד מעליי, ואני אמרתי לו, תשמע, מה לי ולדבר הזה? אני הבנתי שלפני הבחירות אני צריך לשבת פה, ולעשות ככה עם היד, ואז לעשות ולהגיד לכם, להצביע רק ביבי. תצביעו רק ביבי. כולם מסתכלים ככה למעלה, ואומרים, ביבי המלך, ואתם תדעו לכם, את הסיסמה הזאת, ביבי המלך, זה אני המצאתי. מתי? כשהייתי עוד ילד קטן, אבא שלי היה לי קורא ביבי מלך ישראל. כן? אתם תצחקו עליי, כן? אבל אני אומר לכם, באמת, אישית, תחשבו, אם לא היה קורונה, אז מה אני הייתי עושה? בוא אני אראה לכם, תראו. אתם רואים את הלוח פה מאחוריי? אני לא כל כך יודע לכתוב כמו שצריך את הטף, אבל אני, אבא שלי לימד אותי, בן ציון אבא שלי, עליו השלום, לימד אותי איך את הטף של הנתניהו להדגיש, כן? כן, עם כל הלב, עם כל הרגש, עם, כן, תבינו. עכשיו, אתם רואים את הליכוד מאחוריי, מי המציא בעצם את המילה ליכוד, כן? תביאו לי שמות, כן? כן? דברו איתי, כן? לא, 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 חברים. זה רק אני, ביבי נתניהו, אני המצאתי את המילה ליכוד. כשהיה עוד מנחם בגין, כן? ויצחק שמיר. אבל אני ליקדתי את המערכת, ישבתי על זה טוב חזק, ומה שכתוב כאן, ליכוד, אתם רואים פה? אני חשבתי על זה. ישבתי, ואז היה פתאום משפט בעיתון, והיה כתוב שמה, בליכוד גדול נצליח. אז אני חשבתי לעצמי, ככה נקרא למפלגה כזאת שכותבת בעיתון שלה, שמעו מה זה, לא, השמאלנים האלה, כן, הם ניסו לעשות הפגנות, כן, עוד שהייתי צעיר. הם ידעו שאני הולך להיות פה מלך. אז הם ירדו למטה, לשכנים, דפקו, אמרו להם, שמה, בדירה למטה, כן, שמה יושב לו איזה בנימין אחד, ורוצה להיכנס ישר לכנסת. אז אני אמרתי, חברים, תקשיבו לי טוב. יום יומיים, אני אשלח לכם הצעה, איך אני יושב רגל על רגל, ואני אומר לכם, שאני הבנתי, הגעתי למסקנה, שצריך לבטל, כן? את כל החיסונים האלה, שאני בעצמי קניתי. תבינו, יש לזה כוח, זה עוד מימי ההיסטוריה, מה אני אומר לכם, כן? אתם לא מבינים כמה זה חשוב, כמה זה חשוב להסביר. מה אתם אומרים? מה אתם חושבים, שהחיסונים האלה יעילים? הם לא שווים. תזרקו אותם, אני אגיד לכם לאיפה. תזרקו אותם לפח. את החיסונים תזרקו ישר לפח. כן, מיד לפח. מיד, כשאתם מקבלים חיסון, זרקו אותו לפח.